אנחנו רוצים עכשיו לחזור לכתבנו הצבאי נועם אמיר, בעקבות עתירת משפחת גולדין. הממשלה הורתה להפסיק את הכניסות ההומניטריות של אנשי חמאס ובני משפחותיהם ארצה. נועם, אנחנו איתך. כן, דנה, שלום, ערב טוב. אז צריך לומר, הסיפור הזה הוא בכלל תשובה של המדינה לבג"ץ שהגישה משפחת גולדין, בטענה שבעצם ממשלת ישראל קיבלה החלטה בתוך הקבינט המדיני-ביטחוני, לצורך העניין, כדי להפעיל לחץ, מנופי לחץ על החמאס, למנוע כניסה של ביקורים הומניטריים למחבלים שיושבים בבתי הכלא הביטחוניים בישראל. אבל לצד ההחלטה שהקבינט מקבל, ההחלטה הזו לא מיושמת, ולכן הוגשה עתירה לבג"ץ, ובתשובת המדינה לבג"ץ מודה המדינה שהיא אכן לא מיישמת את ההחלטות שלה, ומורה החל מהיום למתאם הפעולות הממשלה בשטחים, האלוף יואב פולי מרדכי, לעצור את אותן כניסות הומניטריות של תושבי רצועת עזה אל בתי הכלא שבהם יושבים מחבלים. למשפחת גולדין מקבלים את זה כמובן בשמחה גדולה. לצד זה אומרים מדובר בהחלטה קטנה בצד אחד קטן בדרך לצד הגדול. בואו נשמע דברים שאומר לנו היום צור גולדין, אחיו של הדר. זה צעד קטן בדרך ארוכה להחזיר חיילי צה"ל שלא שבו מן הקרב ונמצאים בידי ארגון טרור. אנחנו לא חפצים בניצחון הממשלת ישראל בערכאות בתי המשפט. אנחנו חפצים בניצחון על ארגון טרור כמו חמאס, שמחזיק באזרחים ישראלים וחיילי צה"ל כבר 3.5 שנים, וצריך לגבות ממנו מחירים ולא שהוא יגבה ממנו מחירים. כן, תודה רבה לך נועם. יערה, אנחנו שומעים שוב ושוב את הדברים של המשפחה הזאת, ואי אפשר להתפעל מהמאבק הזה. מה שעלוב פה, שבאמת צריך להגיד, הממשלה נתנה הנחיה בקבינט, ועוד פעם אנחנו רואים מתאם פעולות בשטחים, בגלל עניינים בירוקרטיים לא יסיים את ההחלטה של הממשלה, ועוד פעם אנחנו רואים אובדן משילות, ומי שצריך להגיד, פה הממשלה צריכה לפעול, זה בג"ץ. אני לא רוצה שבג"ץ יגיד מה הממשלה צריכה לעשות, הממשלה צריכה לתת הנחיה, וההנחיה הזאת צריכה להיות מיושמת. וזה ביזיון הגדול בכל הסיפור הזה. ושוב ושוב אנחנו רואים גם בפוליטיקה מגיעים לבג"ץ, אף פעם זה... גרוע מאוד שממשלת הימין מתנהלת ככה. גרוע מאוד. וכמובן שבסוף מי שמשלם את המחיר זה אזרחי ישראל והמשפחה הזאת שנלחמת כבר שנים עבור התנאים. אגב, זה מיטיב עם כולנו, אני לא חושבת שמחבלי חמאס צריכים איזה שהם הנחות. כן. או הטבות.